שלום יקרים ויקרות, מצאו מקום נוח, מתאים לשבת או להשתרע. הפנו מודעותכם אל העיניים. עצמו את העיניים. אפשרו לשרירים סביב העיניים להשתחרר. העיניים שוקעות אל תוך הערובות, כבדות כבדות. אפשרו לדמיון שלכם להתרכז בשרירי המצח. הרפו אותם, את שרירי המצח ואת שרירי הפנים וגם את הלסת. הלשון מונחת בנוחות על החך. שאפו שאיפה עמוקה אל בית החזה. החזיקו 3 שניות ונשפו החוצה דרך הפה את האוויר. עשו זאת שוב. שאפו עמוק. אפשרו לדמיונכם לראות שאתם נושפים החוצה אוויר עכור שמשחרר מהגוף מתח, לחץ, מועקה. ואת השאיפה הבאה קחו בצבע ורוד נקי אל בית החזה. החזיקו ללא מאמץ ושחררו אוויר עכור, עניינים שאתם רוצים להיפרד מהם. ושוב קחו שאיפה עמוקה ותאפנו אותה אל כל אזור בגוף שלא מרגיש לכם נוח, ושחררו. הצוואר מאוזן, הכתפיים, בית החזה, הגב נינוחים, הזרועות וכפות הידיים שמוטות לצדדים. הניחו לזרמי רגיעה להתפשט אל הזרועות עד קצות האצבעות. קחו שאיפה עמוקה וכוונו אותה אל הבטן, אל הגב התחתון, ונשפו החוצה. הגב מצא את התנוחה הנוחה לו. האגן והירכיים רפואיים. קרסוליים וכפות רגליים רפואיים לחלוטין.
אפשרו לגל של רגיעה וריפוי הנמצא מעל לראשכם לשטוף את הגוף, שטיפה אנרגטית מהראש, כתפיים, בטן, משם דרך האגן אל כפות הרגליים יוצא החוצה. ראו עכשיו עוד גל של רגיעה וריפוי מעל לראשכם, שוטף את מחשבותיכם ואת גופכם ויוצא החוצה דרך כפות הרגליים. ואתם במצב של רגיעה, רגיעה. יותר ויותר אתם שוקעים להרפיה נינוחה, נעימה, חמימה. תחושת שלווה ושחרור ממלאת אתכם. קחו עוד שאיפה עמוקה ושחררו. אתם מאפשרים לעצמכם לראות אתכם עטופים כמו פנינה בצדפה, עטופים במעטה ורוד נעים, צמרירי, רך ומגן, מוקפים בשקט, בשלווה, בחשכה נעימה, טמפרטורה נעימה, תחושה של רוגע. אינכם עטופים ומוגנים בתוך רחם חם, שקט, נעים, מגן, בטוח, אוהב. מרשים לעצמכם להיות מנותקים מדאגות ובעיות היום-יום. נתקו זאת כמו שמנתקים חוט חשמל מתקע. בעוד רגע נתחיל בתהליך של שחרור מסטרס ומתח. ואתם בתוך הרחם, מוגנים, אהובים. קחו שאיפה עמוקה, בתוך כדי השאיפה קבצו את כפות הרגליים ושחררו בנשיפה. קחו שאיפה עמוקה וקבצו בבת אחת את הירכיים. קבצו ושחררו בנשיפה. קחו שאיפה עמוקה וקבצו עתה את שרירי הישבן. קבצו ושחררו בנשיפה. קחו שאיפה עמוקה, קבצו את שרירי הבטן ושחררו בנשיפה. קחו שאיפה עמוקה, קבצו עתה את שרירי החזה והכתפיים. קבצו ושחררו בנשיפה.